הוא ברח בגלל מלחמה או כדי לבוא ולמצוא עבודה? בגלל קשיי כלכלה בארץ, אני באתי לעבוד ולהתפרנס. אני גר בברדיסקס. למה באת לישראל? יש עבודה, לעבודה, כן. יכולת גם ללכת לירדן, לאומן, למה בישראל? לא, ישראל יפה, סבבה. מה אתה רוצה? יש בישראל. כל עבודה, אוכל, יש סבבה פה. You are Israeli? Yes. And this is your land? Yes. This land is not for you. This land is for God. You got some nerve, you know. You come to my country and you... No, you have not country. If you believe in that, you have a country and this is your country and not my country, that is bad. I'm a human being. I'm not believing abroad. I'm not believing abroad. I believe in this. This land is land for God. Not for you, not for any white man. You're not a guy. התמונות האלה צולמו בתחילת השבוע. אזרח אריתראי, אחד מתוך 3 עצורים בבית משפט השלום בתל אביב. הוא נעצר בחשד לאונס ולשוד אלים. היום מותר הסיפור לפרסום. כבר רמז השר אהרונוביץ' שמה שידענו על מפלס האלימות במתחם התחנה המרכזית אינו סוף פסוק. מקרה אחד של אונס שפורסם, ומקרים נוספים שיופורסמו, או כל מקרים שיקרו בעתיד, זה לא מוסיף לתחושת הביטחון. היום בצהריים התירה המשטרה לפרסם את דבר האונס המזעזע. זה קרה באור ראשון ליום העצמאות ה-64 של מדינת ישראל. נערה בת 15 ובן זוגה בן 16 יצאו ממועדון במתחם התחנה המרכזית בדרכם הביתה. ברחוב, לפתע פתאום, 3 מהגרי עבודה מאריתריאה תפסו אותם בכוח וגררו אותם לחצר בית. אחד המהגרים ריתק את ידיו של הנער, 2 האחרים בזה אחר זה אנסו את הנערה. איש בשכונה לא שמע את צעקותיה, וגם אם כן, איש לא הזיק את המשטרה. כשסיימו לבצע את זממם, שדדו הזרים את הזוג. טלפונים הסלולריים, מזומן ושרשרת זהב נתלשה מצווארה של הנאנסת. מדובר פה בבעיה חברתית, ביטחונית, אסטרטגית למדינת ישראל, וראש הממשלה מחויב, הוא הנחה אותי לעשות את הכל כדי לטפל בבעיה הזאת. בכל פעם מחדש המספרים גדלים, הכמויות גדלות, ההיקף של הבעיה גדל, ומבחינתנו כל מה שאמר כאן המנכ"ל צריך לעשות ומוטב שעה אחת קודם. כך אמש מפכ"ל המשטרה ומנכ"ל משרד ראש הממשלה ועוד אחד מעשרות סיורי חירים שנערכים במתחם התחנה המרכזית. פוליטיקאים מנסים להנמיך את גובה הלהבות, כולם יודעים שככל שעולה מפלס הצפיפות, יורד מפלס הסבלנות.